מה קורה אנשים? כאן עומרי רואל בסרטון ראשון לערוץ. היום אני הולך לעשות את אתגר הגובלינים עם חבר שלי תום, וגם בסוף אני הולך לפתוח גרנד צ'אלנג' של 9 ניצחונות. אז בואו נתחיל. אתה הגובלינים. אוקיי, יאללה, אנחנו נגד תום טבעי. אז בואו נתחיל. כרגיל כל אחד הורס 2 בניינים, ואז הם שמים קולקטור. וואו. אני חושב שהענק הזה הספיק. בואו נשים פה רול ג'יינט. אני לא מאמין. שיט. אני לא מאמין. וואו, איזה בסה. טוב, בוא נעשה לו פרצוף שוחק. זאפ. אני אומר זה הוריד עד 1,000 חיים. לא, אוקיי, עד 500. יאללה. גובלינים. נו באמת. שים איזה משהו. יופי. יש. אוקיי. סייקל לקולקטורים. כמו תמיד. טוב, בינתיים אנחנו לא משהו בקולקטורים. אז צריך קצת להגביר את הקצב. זאפ, רייג', סקלטון, סייקל מהיר לקולקטור. אוקיי, בוא נתחיל. רייג', קולקטור, רויאל ג'יינט, עוד רויאל ג'יינט, ענק, רייג' לקולקטורים, עוד מעט פריז, עוד רויאל ג'יינט, עוד רויאל ג'יינט, what the fuck, סקלטונס, ג'יינט, פריז, עוד רויאל ג'יינט. וואו. יאללה, קדימה. אני כל כך בא לי לשים זאפ. פריז, נו, וואו. כפי שרואים זה פשוט פסיכי. הלך לנו די טוב באתגר. אז בואו נפתח את התיבה. בואו נתחיל. ובאמת. אוקיי. 7 דארט גובלין. 70 מיניון אורץ. 132 גובלין גנג. 2 גובלין ברל. 3 טורנדו. 269
39, מה יצא? אני לא מאמין! אני לא מאמין! עוד למברג'ק, משהו מטורף, פסיכי. אני פשוט לא מאמין. אני לא מאמין. טוב, זה הסרטון של היום. מקווה שנהנתם. יאללה ביי.